מאוד, סיפור לא ידוע. אני בהזכרות אוהב לפתוח עם הסיפור הזה, סיפור מדהים ביותר, שיראו מה זה הכוח של ההזכרות. סיפור לא ידוע, למה אני אומר? בגלל אני שמעתי את הסיפור הזה וזה עדיין לא מפורסם, זאת אומרת אמרתי את זה לכמה אנשים, אבל זה לא מודפס הסיפור הזה ולא כל כך ידוע. בעזרת השם אנחנו באחד הספרים שאנחנו נדפיס, אנחנו גם כן נכניס את הסיפור הזה כמו שהכנסנו את הסיפור עם הסטייפלר, אז גם כן בעזרת השם את הסיפור הזה עם החזון איש אנחנו נשתדל להכניס את הסיפור הזה, סיפור מאוד מאוד מחזק. תראו מה זה הכוח של הזכרות. ובכן, הסיפור הזה מתחיל בתחילת קום המדינה. הייתה משפחה חקלאים שגרה בחדרה, אחד היישובים שם בחדרה, שלא היו שומרים תורה ומצוות, לצערנו הרב. אבא אדם די צעיר, יחסית, הילדים גם כן, בחורים צעירים, היו מאבדים את השדות ועושים חיים. אחד הימים האבא מרגיש, המנוע לא עובד טוב, קשה לו ללכת, קשה לו לנשום, משהו לא בסדר, לא תקין. הוא מגיע לבית חולים ואומרים לו, המנוע עובד לאט. בודקים את הלב, רואים, הפעימות חלשות. המנוע שככה, שכל יום אנחנו נוסעים אותו, להודות להשם יתברך, מתחיל לעבוד לאט לאט. מה לעשות? אז בזמנו עדיין לא היה להם שום טיפול מה לעשות. אין מה לעשות הרבה. ובאמת הם ראו שיש הידרדרות מיום ליום, לאט לאט הפעימות נחלשות ונחלשות, עד כדי כך שהגיע לילה אחד שהם אמרו לילדים שלפי הפעימות של הלב, זהו. זה נגמר. עד הבוקר הוא כבר לא יהיה בעולם הזה. הילדים, כל ילד דואג לאבא, אכפת לו מאבא שלו, שני בחורים צעירים. מה עושים? הרופאים אומרים שאין כבר תקווה. אז מחפשים את השחורים קצת. איפה השחורים האלו מסתובבים? אלו יש להם את הטלפון של הקדוש ברוך הוא. איפה היהודים האלו שיש להם תקשורת עם בורא עולם? מחפשים שם, רואים שם איזה יהודי חדתי שבא לשם ללידה, לאשתו. הוא אומר לו, תגיד, איפה יש רב? איפה יש רב גדול שאנחנו יכולים לפנות אליו? הוא יכול לברך את האבא, אבא במצב קריטי. אז הוא אמר, תשמעו, יש רב גדול בבני ברק, קוראים לו החזון איש. אבל אני חושב שאתם לא תספיקו להגיע אליו. אם אתם צריכים להגיע אליו, אתם רוצים מיד להגיע אליו, למה? כי עכשיו פה השעה בערך 11 בלילה. והרופא אמר לחזון איש שמטעמי בריאות בשעה 2 הוא צריך לעשות כיבוי אורות. אתם יודעים, אצל החזון איש לא היה מושג כזה דבר, כיבוי אורות ללכת לישון. החזון איש היה אומר, ללכת לישון זה כמו שאומרים לבן אדם, ללבוש את הפיג'מה, שמעו טוב, שוב אני אומר, זה חזון איש, אנחנו הלוואי ונהיה בדרגות יותר מהם. היה אומר, ללבוש את הפיג'מה זה כמו ללבוש תכריכים, ולהיכנס למיטה זה כמו שאומרים לבן אדם, תיכנס לקבר. חזון איש אמר, חבל, הזמן הזה הוא מבוזבז, אבל צריך כוחות, צריך זה, את הסיפורים האלו נשאיר הלאה. אבל זה החזון איש. אבל כשזה הגיע לפיקוח נפש, הרופא אמר לו, אם הוא לא הולך לישון, אז הוא מסכן את החיים שלו, אז בשעה 2 הוא נתן לעצמו תנומה כמה שעות עד הנץ, וזהו. אז הוא אומר, לא תספיקו. הם אמרו, מה לא נספיק? לא חשוב, נלך, נספיק או לא נספיק. פה בטח שלא כדאי להישאר לראות את האבא ככה, איך שהוא דועך. לקחו את הרכב שלהם, את הסוסיטה, מה שהיה שם. אתם זוכרים את הסוסיטה? והולכים מכיוון בני ברק. ובאמת הוא אמר להם את הרחוב איפה שהוא נמצא, מגיעים באמת לרחוב איפה שהחזון איש היה גר, ואכן הבית היה חשוך. הם מאוד כאב להם.
סוף סוף עד שהם עשו את המאמץ, הם חשבו שאולי בכל זאת. אז הם נכנסו, היה שם, זה היה פתוח. נכנסו לחצר, ישבו על הרצפה והתחילו לבכות, לעשות שם קינות, לבכות שסוף, עד שהם הגיעו, ועכשיו החזון איש יושן, ומה יהיה עם אבא שלהם שם, ונזכרו בכל הצער הנורא של אבא. אצל החזון איש אומרים עליו את הפסוק, אני ישנה בליבי ער. הוא ישן אבל הלב שלו היה ער, הוא שומע בחיות, הוא לא מסתכל, מה, יש לי בעיות עם הלב, עוזב את הכל, שם את המשקפיים, פותח את הדלת של החצר ואומר, בניי היקרים, מה יש לכם? ערב טוב, למה אתם בוכים? הם ראו את הדמות של החזון איש, מי שראה את החזון איש, איזה אור, איזה קדושה. אני לא ראיתי אבל, אבא שלי זכרונו לברכה ועוד. אנשים שראו, איזה אור, בתמונות מה שרואים זה שום דבר, איזה אורה היה לו על הפנים. אז החזון איש, למה אתם בוכים? אז הם אומרים, מה זה למה? עכשיו באנו פה מביטחונים והרופאים אומרים שזה הלילה האחרון והאבא כבר... אז הוא אמר, אצלנו בתורה כתוב, הקדוש ברוך הוא אמר, מכאן שניתנה רשות לרופא ורפוא ירפא, לרפות ניתנה רשות לרופא, ולא מה לעשות ולא לייאש. לרופא צריך לרפות ולא לייאש. הוא צריך לרפות, אם הוא לא יודע לרפות שלא יגיד. חיים ומוות זה בידי הקדוש ברוך הוא. אבל הוא אומר להם, בגלל שאתם אמרתם שהמצב של אבא בסכנה, שהוא כבר בלי הכרה, אז בואו ננסה לחפש זכויות על האבא. עכשיו זה עדים. בשמיים אומרים, לתת לו לחיים או לא לתת לו חיים. אז בואו ננסה לחפש זכויות על אבא שלכם. ואז הוא מתחיל להגיד להם, אבא שומר שבת? לא. אבא אוכל כשר? לא. אבא מניח תפילין? לא. הכל שלילי. לא, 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 לא. והחזון איש התחיל לעבור את הנשמה, את תרי"ג מצוות, הוא ידע, ממש כל דבר לא. פתאום החזון איש מגיע לצום יום הכיפורים. האבא צם? כן. משהו חיובי. יום כיפורים האבא לא מוותר, הוא מגיע מהערב, צם הכל, לא עושה ככה הנחות. אחרי צהריים, עד הרגע האחרון צם. אמרו, זה דבר גדול, אבל זה עדיין לא מספיק. למה? החזון איש אמר להם את הפסוק, על פי שני עדים יקום. אם אנחנו רוצים להקים בן אדם, להקים אותו מהמיטה, צריך שני עדים, צריך עוד איזה משהו. והחזון איש ממשיך עם הרשימה, לא, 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 ואז החזון איש, המצוות כבר נגמרו. מה יעשה? פתאום החזון איש נפל לו רעיון. האם הוא עושה אזכרה להורים שלו? כן! ביום של האזכרה, אבא לובש כיפה, מגיע לבית הכנסת, מביא שם תיקון, מביא סעודה, נותן לאנשים, זה דבר גדול מאוד. מה הדבר הגדול? זה מסיבה. הוא אומר, לא, זה מכבדו בחייו ומכבדו במותו. מה זה? זה כיבוד אב ואם. שמכבדים את זה, שעושים כזה דבר לכבוד ההורים, זה כבוד גדול. לנשמה, מכבדים אותו, אומרים ברכות לנו נשמתו. על פי שני עדים יקום דבר. עכשיו, זה זכות גדולה, ובעזרת השם, בזכות שני הדברים האלו עושה, גם יום הכיפורים, וגם כיבוד אב ואם, ההזכרה שהוא עושה לכבוד האבא שלו, אז בעזרת השם הוא יחיה. אבל החזון איש אמר להם, כדאי גם לעשות לשינוי השם. הגמרא אומרת שכשמשנים את השם, אז יש כמה דברים שמקרע גזר דינו של האדם ממוות לחיים, שינוי מעשה, שינוי השם, שינוי מקום. אז אחד הדברים זה שינוי השם. אז הוא אומר, איך קוראים לו? נגיד קראו לו יעקב, הוא אומר, עכשיו נקרא לו חיים יעקב. חיים יעקב. חיים יעקב בעזרת השם. זכות זה שהוא עושה את שתי המצוות, הוא מקפיד על זה. עקבי, כל יום כיפורים. וגם כן האזכרות, בזכות זה, השם ניתן לו אריכות ימים ושנים, יבריא והכל יהיה בסדר. תלכו לשלום, הכל טוב. הם מסתכלים על השעון, 4 לפנות בוקר. בחזרה לחדרה. נוסעים. מגיעים לחדרה, שהשבע בבוקר בערך, מסביב למיטה הרבה רופאים. הלב שלהם כבר נגמר. אמרו, זהו, בטח, זה עכשיו עושים לו החיה האחרונה, באנו להגיד קריאת שמע. אבל כשמתקרבים למיטה הם לא מאמינים. אבא יושב על המיטה, הוא היה בלי הכרה, הוא יושב, מרגיש מצוין, והרופאים בודקים אומרים, מה הולך פה? הבן אדם, לב חדש ברא לאלוקים, קיבל מנוע חדש, עשו לו אובו למנוע. מה היה אבא? מה הוא מספר? תשמעו מה הוא מספר. הוא אומר, בשעה 4, אני רואה בן אדם, עם זקן לבן, כיפה גדולה,
משקפיים עגולות, מגיע אליי, שמעו טוב, 4, הוא אומר לי, בגלל שאתה שומר את יום הכיפורים ועושה אזכרה להורים שלך, כיבוד אב ואם, יאריכו ימיך. אתה תזכה לאריכות ימים ושנים. עכשיו גם לא קוראים לך רק יעקב, אלא קוראים לך גם חיים. תזכור, בזכות המצוות האלו אתה תאריך ימים. בשעה 4. וזהו, ואז פתאום הרגשתי שאני מתעורר, ואני מרגיש טוב, ואני מתחיל לצעוק רופאים, ובא, מה, הם קפצו כולם, הם לא הבינו איך הבן אדם, המת חי. מתעורר לחיים. כולם באים בודקים, הוא אומר, עד עכשיו הם עושים בדיקות, הם לא מאמינים. פשוט לב חדש ברור לבן אדם הזה. לב טהור ברא לי אלוקים. רבותיי, כן, הוא נשאר לחיות אם הוא עדיין חי היום, אני לא יודע, ומה הסוף שלו אני גם לא יודע, אבל הוא עברי. זה סיפרו את זה שני הבנים שלו, היה לי חבר שהיה גר בחדרה, והם, הבנים האלו סיפרו שהם היו אצל החזון איש. זה לא סיפור מהספרים, הם לבד היו אצלם, הם ראו את הסיפור הזה. אני אומר, רבותיי, אם על כזה דבר זכה בן אדם הזה לאריכות ימים ושנים, מה נאמר או מה נדבר? שאדם שומר שבת, אדם לומד תורה, אדם מקיים מצוות, תפילין, וואו, מה מחכה לו? איזה שמירה גדולה יש לו מהשמיים, איזה שכר גדול. אז באמת, אנחנו פה במקום הזה מברכים את אלון על הזכות הגדולה שנפלה בחלקו. את אלון אני אומר, את אלון אני אומר, מחילה. ארז, שיאריך ימים ושנים, על הזכות הגדולה שנפלה בחלקו. זה כל שנה אתם עושים את זה ככה, ארז? כל שנה? שנה שלישית. אתה תולה כל שנה משתנה. שלא יצטרך. שנה הבאה כבר יהיה תחיית המתים, ובעזרת השם יהיה אלון. אלון יהיה איתנו בעזרת השם. אז זה הזכות הגדולה של ארז ושל אשתו, שברוך השם הם עושים כזה דבר, ודאי שיעמוד להם לזכות, זכות הילדים. וארז גם כן משתדל כל שבוע לבוא לשיעור אור החיים בעיר. אז זה ודאי שזכות האור חיים ודאי, בעזרת השם יגן עליו, ומשפחתו יזכה לראות הרבה בנחת, ואריכות ימים ושנים לנו בכל עם ישראל. אנחנו, זה בעצם, זה ההקדמה שאני עושה, בדרך כלל שאני אומר, אנחנו מתחילים את ההזכרות, השיעור כמה עניין גדול לזה לעשות את ההזכרות. אנחנו כרגע עכשיו נמצאים באמצע ויכוח ציבורי גדול מאוד בעם ישראל, שאף פעם לא זוכרים כזה דבר, כמעט, אולי. זה נראה שאף פעם לא היה כזה דבר. מה עושים? מה קורה? הוויכוח זה גולש, ובעיקר אני אומר את הוויכוח הנורא, שיש הרבה מצדדים. מה זאת אומרת? למה שלא יגייסו את הבחורי ישיבה לישיבות? מצד שני אלו אומרים לא. ולא רק זה, אלא גם מאיימים ועושים, סוגרים תקציבים. כן, וזה כמובן, הצדדים לפה ולשם, אלו אומרים ככה ואלו אומרים ככה, ואלו אומרים כן קצת, ואלו אומרים לא, זכות התורה. בואו תשמעו רבותיי, אין חדש תחת השמש. הסיפור הזה, שמעו איפה זה קרה הסיפור הזה, ומה היה בעקבות כל הסיפור הזה. הסיפור הזה התחולל בזמן קצת לפני חורבן בית המקדש. היה פשוט ההיסטוריה חוזרת. היה כזה סיפור כבר. ממש את אותו הדבר. שמעו מה שהגמרא מספר. ירושלים נתונה במצור. אספסיאנוס מגיע לשם, עושה מצור, ב10 לטבת הוא מתחיל את המצור מסביב לירושלים. במשך 1.5 שנה עושה מצור, והוא רואה שהעסק לא זז, לא הולך. ירושלים עם חומות, ירושלים יש שם צבא, ירושלים גם יש שם הרבה תורה, ושם יש את גדול עולם, רבי יוחנן בן זכאי, ששם נמצא בעיר. והם נלחמים, מנסים לעשות מצור, והם רואים שזה לא משפיע. בדרך כלל מה זה מצור? אתה סוגר אותם, אין להם מה לאכול ואין מה לשתות. הם לא יודעים איך האנשים האלו חיים. במשך 1.5 שנה לא קורה להם שום דבר. אבל הוא לא ידע את הסוד. שבירושלים היו 3 עשירי עולם. מי הם היו ה3 עשירים? היה אחד נקדימון בן גוריון,
כן. בדיוק אני שמעתי את הרב יצחק יוסף אומר, זה לא מהמשפחה שאנחנו מכירים אותה, הוא אומר, זה השם ירחם, זה הוריד יהודים מהדת שלהם, הוא אומר, לא, זה חס ושלום, הוא לא קשור אליהם, הוא אומר. הוא אומר, אבא היה אומר עליו, השם ישמור, הוא אומר, הרב עדיה מה שהיה אומר עליו. בסדר, זה לא עכשיו. אבל היה 3 עשירי עולם, אחד נקדימון בן גוריון, בן כלבה שבוע, כן, זה היה חביב של רבי עקיבא, ובן ציצית הכסף. הם היו עשירי עולם. אתם רוצים לדעת מה זה עשירים? אז היו גרים בירושלים, לא יודע, לא רוצה להגזים, סתם נגיד מיליונים, לא יודע, אבל כמה אנשים שהיו גרים אז בירושלים, היה להם מחסני מזון שמספיק ל-21 שנה, לכל תושבי ירושלים. אתם שומעים? מחסני מזון. אחד היה לו מחסנים של חיטים ושעורים, אחד היה לו שם יין, מלח ושמן, ולשלישי היה עצים. זאת אומרת, איזה צבא יכול לבוא להילחם, לעשות מצור 20 שנה? הם באים נלחמים, רואים שזה לא הולך, ועוד היה שם צבא שהיו נלחמים נגדם. והצבא הרומי רואה שזה לא הולך. והם אפילו עד כדי כך רואים, לא יודעים מה, איך היהודים החיים, הם לא ידעו מה שיש שם, מחסני מזון כאלו גדולים. דרך אגב, מצאו את המחסנים האלה. מצאו אותם, והחוקרים אמרו שלפי דעתם זה לא מספיק ל-21 שנה, אלא 20 שנה. הם מצאו שם עוד שיירי מזון. אוקיי, מחלוקס, הארכיאולוגים, 20 שנה. צבא יכול להילחם 20 שנה על עיר. גמרנו. הם רצו כבר, הרומאים ראו שזה לא הולך, שלום, חוזרים בחזרה. תבין, אתה מחזיק צבא, אתה מביא אוכל, אתה זה, וזה לא הולך. החיילים היו מתקיפים אותם, קראו להם אז הבריונים, התקיפו אותם בחזרה, זה לא הלך, רצו לסגת בחזרה. עכשיו, כמובן שהבריונים רצו להגיע להצלחה. אמרו להם הבריונים לרבנן, בואו נגייס את כל תושבי ירושלים, את כל הבחורי הישיבות, את כל הרבנים, ניצא למלחמה, פעם אחת ניתן להם פוש אחד לכל הרומאים, וגמרנו אותם. נו, מה אתם אומרים על זה? הצעה טובה, נכון, נגייס את כולם. שמעו, אני לא אומר לכם סתם מילים. אני אקרא לכם את הלשון של הגמרא, אתם יכולים לבד לראות את זה. בעמוד נ"ו, יוסי יעקב אחרי, יגיד אם אני פספסתי כמה מילים. הגמרא אומר, ניפוג, והם אמרו ככה. הרבנים אמרו, בואו נעשה שלום איתם. הרבנים אמרו, אנחנו הולכים לעשות שלום עם הרומאים. גמרנו, הם רואים שזה לא הולך להם, בואו נשלים איתם, נראה מה הם רוצים. הבריונים אמרו, לא, מה פתאום? בואו נלחם. נתגייס כולם, ניתן להם פוש אחד, נגמור את כל הרומאים, וזהו, חלאס עם הסדר. רבי יוחנן זכאי אומר, לא. למה ריבונו של עולם? למה? אתם יודעים מה הוא אמר? הוא אמר להם, תשמעו את המילים שהוא אמר, לא מסתיים מילתא, אין לכם סייעתא דשמיא. מהשמיים לא יעזרו לכם. אנחנו יודעים רבותיי, השם איש מלחמה. אם הקדוש ברוך הוא לא נלחם, לא יעזור כלום, השם ילחם לכם והשם תחרישו. אם בורא עולם לא נלחם, אני כל פעם אומר את הדוגמה, אני הייתי בזמן מלחמת 6 הימים, הרב היה בארץ בזמן מלחמת 6 הימים, הרב גיא. איפה הייתם פה? עוד לא נולדתם עדיין, אז אנחנו זה. אני הייתי ילד, אני לא אשכח את זה. איזה פחד נורא היה. כל העמים נגדנו. ממש מסביב כולם. זה היה סוריה, לבנון, ירדן, מצרים, ממש כולם, והכל. והם אומרים בפירוש, בריש גל, אנחנו הולכים, זורקים את כולכם לים. אני זוכר שבבוקר, שהתחילה מלחמת 6 הימים, אמא עליה השלום לקחה אותנו למקלט, ובדיוק עבר שם מטוס מצרי, והתחיל שם בחיות. לקדוש ברוך הוא שישמור אותנו ויציל. עד היום יש לי טראומה מזה. אני נזכר מזה. איזה בחיות היה שם, התפללו לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם תציל אותנו. ידעו, מי יכול נגד? והנה תראו מה היה. תוך 6 ימים. נתנו שם מכה על טבעית. פעם היה ספר שלם שקראו לזה ניסי 6 הימים. יש לי את זה בארץ.
זה לא להאמין, את כל הצבאות, כבשו את כל המקומות הקדושים. הר הבית בידינו, חברון, קבר רחל, חצי האי סיני, מה לא, איפה לא הגיעו לשם? ניצחון אדיר ביותר. היה סייעתא דשמיא, כולם התפללו. הלך, ראית זה הלך. והנה תראו השם ירחם היום. אנחנו כבר נמצאים בבורץ הזה, סך הכל נגד מי? כמה פלחים ערבים שם, כלום. זה לא צבא אפילו, זה לא צבא, זה שום דבר לא. עוד מעט, כמעט שנה, תראו מה זה רבותיי, עוד מעט שנה. ועדיין זה לא נגמר. ומי מדבר מלבנון ומי מחכה מאיראן שם, זה השם ירחם ויציל וישמור אותנו. אין סייעתא דשמיא. ולמה באמת רבי יוחנן אמר, אנחנו לא... הוא ידע את הדבר הזה. הולכים עם סייעתא דשמיא. כשיש סייעתא דשמיא, 6 ימים אתה גומר את כולם. וכשאין סייעתא דשמיא, לא יעזור שיש לך את הנשק הכי מתוחכם, את המטוסים הכי הטובים. זה לא הולך, פשוט רואים, כולם אומרים. זה לא. אז מספרים סיפורים, לא רוצים לפגוע באזרחים. כמובן, אנחנו יודעים שזה מריחות. זה לא הולך, פשוט ביותר. השם ירחם. למה רבי יוחנן בן זכאי לא רצה? רבי יוחנן בן זכאי ידע, אם הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, אנחנו צריכים סייעתא דשמיא, זה יהיה בתנאי שאנחנו נהיה בשלום. אבל אז הייתה שנאת חינם נוראה. כל הסיפור הזה עם קמצא בר-קמצא, זה הזכרה, כל הסיפור הזה. הוא אמר שיש שנאת חינם, בורא עולם לא נמצא איתם. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא השלום. כשאין שלום, אין כלום. אין, בורא עולם לא שם. הוא אמר, אתם בשנאת חינם, בורא עולם לא יעזור. תראו איך ההיסטוריה חוזרת. הוא לא יעזור לכם. אל תילחמו, תלכו לעשות שלום. כמובן, שהם צפצפו עליו, מה הרב, מה אתה מבין? אתה מבין בכלל בצבא, אתה מבין בגמרא, בהלכות, תעזוב אותך. אנחנו נצא נילחם, אבל מה עושים? יש בחורי ישיבה, יושבים ולומדים, מה תגיד להם? תלכו להילחם בכוח? תשמעו מה הם עשו, תראו איך ההיסטוריה חוזרת. מה הם עשו? שרפו. הלכו, אמרו, נשרוף את כל... למה הם לא רוצים להילחם? יש אוכל, יש תקציב, יש מה לאכול, נכון? לא, נשרוף להם את הכל, נשרוף להם את כל המחסני מזון. אז לא תהיה ברירה, נסגור את התקציבים, אז ילכו כולם להילחם. וואו, ולרגע הזה חיכו הרומאים. הם ידעו, עם רעב לא יכול להילחם. ופה נגמר הסיפור. ופה התחיל החורבן. עכשיו ידעו הרומאים, גמרנו. רבי יוחנן בן זכאי ניסה לעשות שמיניות, הוא אמר, מה עשיתם? אתם לא תצליחו, לא תצליחו. האנשים רעבים לא יכלו להילחם, זה לא יעזור, לא יעזור. ולא, באמת מה היה? היה חורבן. הם חשבו שהם יעשו את הדבר הזה, זה ילך להם בדיוק להפך. ורבי יוחנן בן זכאי, בשביל להציל את המצב הזה, אמר לכל הפחות, נעשה איזו הצלה קטנה. ואז מה עושה רבי יוחנן בן זכאי? הוא עושה את עצמו כאילו שהוא חולה. הוא בא שם, תראו, הוא בא שם לראש הבריונים. אבא סיקרא הוא היה הראש שלהם. הראש, הממשלה שלהם. הוא אומר לו, תגיד לי, עד מתי הוא אומר לו, עד מתי אתם תעשו את המלחמה ואתם הורגים את כל העם, אתם לא תצליחו פה, תראה, אנשים מתים ברעב. הוא אומר לו, מה אני יכול לעשות? אם אני אפתח את הפה, הם יחסלו אותי עכשיו. אני כבר אין לי מילה, גמרנו. הראש הבריונים, הוא אומר, אני כבר פוחד מהם, אם אני אגיד להם להפסיק להילחם, הם יגמרו אותי. אז הוא אמר לו, תשמע, בוא נעשה איזה משהו. בואו תנסה, אני אנסה משהו לעשות איזה הצלה. ואז יוצא רבי יוחנן בן זכאי, הוא אמר לו מה לעשות, תעשה את עצמך כמו חולה, כל האנשים באים לבקר אותו, והוציאו שמועה שהוא כבר לא עלינו, הלך לעולמו, ואז היה הסכם עם הרומאים שאת המתים מוצאים החוצה. הם ידעו, הולי לנד, הולי סיטי, שם לא מלינים את המת, מוצאים אותו, קוברים אותו מחוץ לעיר, שמו את רבי יוחנן, לוקחים אותו, התלמידים שלו לוקחים אותו, ומוצאים אותו החוצה מחוץ לעיר, ואז כשהוא מגיע לשם, הוא יוצא החוצה, הוא כמובן יוצא מהמיטה, מהארון, הוא אומר, תובילו אותי, הם נדהמים הרומאים, מה הולך פה? אז הוא אומר, הם ידעו שזה, הם אמרו להם, זה הרב של כל היהודים, הוא רוצה להיפגש עם אספסיאנוס, עם שר הצבא, הוא ניגש אליו ואומר לו, שלום עליך מלכה, שלום עליך מלכה. אז הוא אמר לו, אתה מחויב פעמיים איתה. קודם כל אני לא המלך, המלך נמצא ברומי, וחוץ מזה, אם אני באמת המלך,
למה לא באת אליי עד היום? איפה היית עד היום? אז תשמעו מה זה. מה זה נקרא שבן אדם הולך עם התורה, עם ה-GPS. רבי יוחנן, שאתה הולך עם דעת תורה, אתה יודע מה רצון השם, אתה לא פוחד משום דבר. רבי יוחנן בן זכאי עונה לו, דע לך שאתה עתיד להיות מלך. כי אם לא תהיה מלך, ירושלים לא תיפול בידך. למה? כי כתוב, בלבנון באדיר ייפול. אדיר זה הכוונה מלך, והיה אדירו ממנו, ולבנון זה בית המקדש שהיה מלבין עוונותיהם בין ישראל. הלבנון זה בית המקדש, באדיר ייפול מלך, אתה חייב להיות מלך. אז זה 100%. אבל זה כתוב, מה זה משנה כתוב? אבל אני לא מלך. אמר לו, אם זה כתוב, אתה תהיה מלך. אתה תהיה מלך, אתה תראה. עכשיו, מה שאתה אומר לי, למה לא באתי אליך? מה לעשות? הבריונים לא נתנו לי. ואז באמת, עוד שהם מדברים, פתאום מגיע שליח ואומר לו, הקיסר מת והכניסו למנות אותך בתור מלך. וואו, היה עמום. תראה מה זה, איזה בן אדם חכם יש לי פה. ואז היה שם עוד כמה סיפורים שזה לא כרגע, עכשיו זה לא נוגע לנו. ואז הוא אומר לו, מה אתה בא? מה אתה רוצה? אז הוא אמר לו, אני אבקש ממך כמה דברים. אני אבקש ממך שדבר ראשון הוא אמר לו, אני רוצה ככה, תן לי יבנה וחכמיה. אני רוצה שחכמי יבנה, אז הם היו בצפון, היו הרבה חכמים, תן לי יבנה, אותם תבטיח לי שלא תיגע בהם לרע. שמעו מה זה, הוא ידע, אם אנחנו רוצים קיום לעם ישראל, צריך תורה. בלי תורה אין, לא ילך. זה מה שצריך. ודבר שני, אני רוצה שולשלת של רבן גמליאל, שלא יגמור אותם, שישאיר אותם את המשפחה הזאת, להמשיך את הנשיאות. והדבר השלישי, אני רוצה רופא שירפא את רבי צדוק. מה זה היה רבי צדוק הזה? הוא היה רבי צדוק, הוא היה זה שהוא התפלל על ירושלים שלא תחרב. הוא היה מאוד מאוד חולה, והוא ביקש רופא שירפאו אותו. תשמעו טוב, תשמעו מה שמסופר במדרש, אם אני מזכיר כבר את רבי צדוק, תשמעו מה שכתוב עליו. כאשר הביאו את רבי צדוק לפני אספסיאנוס, הוא ראה את הגוף שלו הצנום. הוא צם 40 שנה שירושלים לא תחרב. ממש היה אור ועצמות. והנה כאשר הוא נכנס לתוך המקום הזה, שהיה שם אספסיאנוס, אז רבי יוחנן בן זכאי קם לקראתו. אז הוא אמר לו, אתה גדול הדור, קם מפני הסבא הצמוק הזה, אתה מבין, אם כל כולו היה מצומק כזה. אז הוא אמר לו, תדע לך, אם היה עוד אחד כמוהו בירושלים, אתה היית מביא צבא כפול ממה שהבאת, לא היית מצליח לכבוש את ירושלים. אז הוא אמר לו, מה הכוח שלו? מה יש לו? מה הוא יכול לעשות? איזה כישופים הוא עושה? מה הוא עושה? איזה קוסמות? הוא אומר, אתה יודע מה? הוא אוכל פרי קטן והוא לומד אליו 100 פרקי משניות. הכוח התורה שלו, אף אחד לא יכול לעמוד נגד הכוח הזה. הכוח הזה של רבי צדוק. אתם שומעים? הם ידעו דעת תורה, הם ידעו מה רצון השם. ורצון השם, כשבן אדם עושה את רצון השם, לא רצונו, הוא יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, והם ידעו, רבי יוחנן בן זכאי, שעכשיו רצון השם זה לא להילחם. רצון השם שיהיה תורה. אם אני שואל, אם היו שומעים בכל רבי יוחנן בן זכאי, היום לא היינו פה, היום היינו בירושלים. ירושלים לא הייתה נחרבת. לא הייתה נחרבת. היה עוד תורה, והיו עושים שלום, והיה נגמר כל הסיפור, אבל לא שמעו. מה זה הביא עליהם? ללכת ולהוריד להם את האוכל, את התקציבים, השם ישמור, זה הביא עליהם חורבן. וזה מה שגדולי ישראל כיום אומרים לכל האלו, יהודים יקרים. אני אספר לכם דבר מאוד מעניין, אני לא יודע אם אתם שמעתם את זה. זה היה גזירה משמיים. הבאנו על עצמנו את הגזירה, כשלא שומעים בכל הרבנים, זה מה שקורה. שמעו, מעשיך יקרבוך או מעשיך יקרבוך. לפני כמה שנים, אתם יודעים, כל פעם השטן מגיע לעשות את העניין הזה, לגייס. ופעם אחת החליטו כמה רבנים, הם באו לפני גדול הדור, היה רב אלישיב, זכר צדיק וקדוש לברכה, הם אמרו לו, אמרו לו ירצקה?
הם באו לפניו והם אמרו לו, מספיק כבר, נמאס כבר מכל הדבר הזה. בוא נתנתק מהם. מי צריך את הטובות שלהם? מי צריך את ה... בגלל מה? שהם נותנים להם את התקציבים, שיקחו את התקציבים האלו, את הגרושים האלו. זה בושה. אחד אמר, אתה יודע, התקציב של הבימה בתל אביב יותר גדול מהתקציב של כל הבחורי הישיבות בארץ. אתה קולט? ומה זה הבימה? חתיכת שטינק אחד גדול, שמה עושים שם? את כל ה... לא, די, אני לא רוצה לקטרג. מה זה כל המקום הזה שם? כל השמאלנים וכל השם ירחם. נגד השם ונגד תורתו. התקציב של המקום הזה לבד, נגד כל... מי צריך? אנחנו לבד נלך, נארגן, ברוך השם, יהדות ארצות הברית, עשירה, והנה עכשיו עשו את זה. הלכו כמה ראשי, הם ניתקו, הלכו, סיפרו לי חבר'ה, תרמו שם 6, 10, ככה תרמו מיליונים, הם חזרו עם איזה 70 מיליון, הרבנים האלו. חיסו כבר את כל התקציב, לא צריך את הטובות. אז בזמנו, עכשיו הם ניתקו, הם לא הייתה ברירה. אז בזמנו באו לרב אלישיב ואמרו לו, מי צריך את הטובות שלהם? אנחנו נתארגן, כמו שפה, כל יהדות ארצות הברית. אנחנו מקבלים תקציבים מהממשלה, איזה תקציבים? פה כל אחד דואגים, אחד עוזר לשני, וככה מקימים את... נעשה את זה גם בארץ. הרב אלישיב חשב, ואמר, מצד אחד אתם צודקים. מי צריך באמת? הם אומרים לנו מה לעשות, מכניסים לנו תוכניות ליבה, ומתערבים. אבל הוא אמר מצד שני, מה יהיה עם זכות של ארץ ישראל, קיום של ארץ ישראל? ככה שתורמים, שהם נותנים, אז מאיפה זה מגיע? זה מגיע מהמס, מס הכנסה שכל אחד משלם. אז לכל אחד יש תקציב. כן, כל אחד, אפילו פועל, שנותן, יש לו כמה גרושים, כן, כמה שקלים, בכוח של התורה. זה הגנה על ארץ ישראל. הוא אומר, אם אנחנו ננתק את זה, השם ישמור, מה יגן על ארץ ישראל? מה ישמור עלינו? רק הכוח של התורה, זה ישמור עלינו. באמת רואים את זה, פרשת השבוע האחרונה, תראו מה כתוב שם. כאשר שלחו את האנשים למלחמה, תראו מה כתוב עליהם. מסופר שם ככה, הם יצאו 1,000 למטה, 1,000 למטה לכל מטות ישראל. אתם יודעים מה חז"ל אומרים מזה? שמכל שבט היו יוצאים 1,000 להילחם, וכנגדם מה עושים? מושיבים 1,000, שבו ותלמדו תורה ותתפללו עליהם. זאת אומרת, כנגד כל חייל אחד עליו יושב ולומד תורה. שומעים את זה? תראו איזה דבר גדול. הם הבינו שלנצח צריכים את הכוח התורה. אז ראיתי פה דבר מאוד מעניין מהמשגיח, הרב חזקאל לוינשטיין, המשגיח של פונוביץ', שהוא אומר דבר מאוד מעניין. הרי מה מדובר פה? כאשר פה זה היה מלחמת מצווה. נכון, לא מדובר פה במלחמת אנחנו בחרנו. מלחמת מצווה ששם מובטח לנו שאנחנו ננצח. נכון? אז אם כן, למה היו צריכים ללכת ולקחת 1,000? בורא עולם מבטיח, כי תצא למלחמה לו והכנו מה הסוף? ונתנו השם אלוקיך בידיך. בורא עולם מבטיח שאתם תנצחו. אז אם כן, למה היו צריכים לקחת את 1,000 האלו, למה היו צריכים לקחת ושיתפללו על כל אחד, על כל חייל וחייל? שמעו מה הוא ענה. הוא אמר נכון שבני ישראל יוצאים למלחמה, מצווה מובטח להם שננצחו. אבל הוא אומר, הם יכולים לפגום בניצחון. אם הם יחשבו, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אם יחשבו, יש לנו צבא חזק, טנקים ונשק, הוא אומר, הם עלולים לפגוע בגזרה הטובה. שומעים נכון? מה השמיים באמת גזרו עליהם טוב, אבל לפעמים יכולים להרוס את כל כן, יכולים להרוס את כל הדבר הטוב. לכן, מה הם עשו? הוא אומר, על הלוחמים אתה לא יכול לסמוך. בגלל שהם יחשבו, אנחנו היינו גיבורים, אנחנו ניצחנו. לכן, הוא אומר, מה עשו? לכן שמו 1,000 אנשים שילמדו והתפללו עליהם, שזה לא בזכות כוחי ועוצם ידי, אלא בזכות מה? אלו שיושבים שם ומתפללים ולומדים תורה, בזכות זה אתם ניצחתם. איפה רואים את זה? אצל משה רבינו. הייתה מלחמה עם עמלק, מה כתוב? כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל. כאשר יניח ידו, מה הגמרא שואלת? ידיו של משה עושות מלחמה, שובות מלחמה, אלא, מה אומר? כל זמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם שווים שווה שמיים, היו מתגברים ועם לאו חס ושלום היו נופלים. מה רואים את זה? מה מנצח במלחמה? ידיו של משה. שמה? שכלפי מעלה. זה הניצחון, כי השם הוא איש מלחמה. השם ילחם לכם, הוא עושה את כל הדברים האלו. לא בחי, לא בכוח, לא בכוח, כי אם ברוחי נאום השם. זה לא יעזור שום דבר. יכול להיות לך צבא הכי הטוב.
אם אין סייעתא דשמיא, השם ירחם. ואנחנו באמת רוצים להוסיף פה עוד איזה נקודה מאוד מעניינת. סופרים פה שלאחר הקמת המדינה בא ראש הממשלה הראשון להיפגש עם הגאון רב חזקאל אברמסקי בנושא גיוס בני הישיבות. הוא שאל אותו שאלה קשה. הוא אומר, אנחנו פה הרוב, הצבא והמשטרה בשלטתנו. אם אני עכשיו מביא חוק לגיוס בני הישיבות, מה תעשו? אמר לו הרב אברמסקי, אני מכהן כראש ועד הישיבות, אני מורה לכולם לעזוב את הארץ. אף אחד לא יישאר. אז הוא אומר כך, תבינו, זה היה בדיוק בתקופה שזה היה, אנשים באו אחרי השואה לארץ, ידעו שזה באמת המפלט האחרון, המדינה, אין לנו שום דבר אחרי כל מה שעברו שם בכל המקומות. ואז בן גוריון שומע את הדבר הזה, אומר לו, איך אתה יכול להגיד כזה דבר לעזוב את הארץ? מה אתה מדבר? הרי ארץ ישראל זה ארץ הקודש, עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה והחיטה, איך אפשר לוותר על כל המצוות התלויות בארץ? פתאום הוא נהיה, הוא יודע תנ"ך ומתחיל להגיד לו שם פסוקים, מה אתה מדבר? כולם מעלים, ומי שעוזב את ארץ ישראל, כאילו הוא עובד עבודה זרה, התחיל להגיד לו שם את כל המאמרי חז"ל. אמר לו חזקאל אברמסקי, אני רוצה להגיד לך, אין ויכוח בינינו שהמקום המסוכן ביותר בעולם, איפה הוא? ארץ ישראל. למה? אנחנו מוקפים מאות מיליוני ערבים שמבקשים לחסל אותנו, אנחנו ראינו את זה. פעם חשבנו על התרחיש הזה? מי חשב פעם שככה יהיה לנו כזה שמחת תורה? מי חשב על זה? אבל בסדר, יהיה מלחמה, יהיה כמה טילים, אבל מי חשב? ואיך השם עזר, ואיך השם הציל אותם? ממש, הרי השם ישמור מה יכל להיות שם. אם השם לא אמר, אם לא זכות הלימוד התורה באמת, השמחת התורה, מי יודע מה יכל להיות שם? הרי כלום, אף אחד לא עצר אותם, שעות הם הסתובבו ויכלו לעשות פי כמה וכמה, ואיפה לא להגיע, השם ירחם ויציל. ראינו, ממש פשוט אתה רואה תרחיש, אם השם לא ישמור, כלום לא עוזר, כלום. מי הגיע למסכנים האלו? השוטרים עם האקדחים שם, שבאו נגד כל ה-RPG וכל איך השם עזר שם. ממש ראו את הסייעתא דשמיא הגדולה. אז הוא אמר לו, המקום הכי המסוכן זה כאן, המזרח התיכון, בארץ ישראל. אז מה? הוא אומר, לגור פה, תשמעו מה הוא אמר לו, לגור בארץ זה פיקוח נפש. אומנם, אבל מה? גדולי ישראל אמרו, אם אנחנו נלמד תורה בארץ, אז זה מה? יגן עלינו. אם אנחנו נלמד תורה בארץ, שומע יוסי? לגור בארץ זה סכנה, פיקוח נפש. כולם יודעים את זה, עד היום גם כן, עם הצבא ועם הכל. ואומרים את זה, אני אומר לכם, אנשים ששם נמצאים במערכת. הבן שיהיה בריא, שהשם ישמור אותו, אומר לי, אבא, הם נמצאים שם בכל... הוא אומר, אם השם לא ישמור, ממש שף שקרת שאומר, אתה לא יודע, אומר, כל יום ניסים חדשים. כל יום פתאום תופסים פה חוליות ושם חוליות. הוא נמצא ביחידה מיוחדת, שהשם ישמור אותם. הוא אומר, אתה לא יודע מה זה. הוא אומר לי, אנחנו רואים כל יום את בורא עולם. כל יום, הוא אומר, אנחנו לא עושים כלום, פתאום בורא עולם בא, פח, תופסים אותם שם, עושים איזה, כל מיני גילויים, ממש, אין, זה לא על פי דרך הטבע. הם יכלו מה שיכולו לעשות, זה חורבן הם יכלו לעשות. ופשוט השם עוצר אותם. אז הוא אמר לו, תדע לך, גדולי ישראל אמרו שהדבר שמגן על התורה, זה המגן על תושבי הארץ, זה לימוד התורה. והוא אומר, אבל אם תרצו לגייס, אז הארץ חוצה למצב של פיקוח נפש. פיקוח נפש, אנחנו לא נשאר מה אנחנו עוזבים את הארץ. שומעים את זה? שומעים את זה רעיון גדול. תראו מה הדבר. רבותיי, ראיתם איך ההיסטוריה חוזרת? אותו הוויכוח. מה? עוד פעם, אני אחזור על זה, יפה. יפה מאוד, אני אוהב ככה. הוא אמר לו ככה, המצב בארץ לגור זה פיקוח נפש. למה? כי אנחנו מוקפים מאות מיליוני ערבים שמבקשים לחסל אותנו. מצוות יישוב ארץ ישראל לא דוחה פיקוח נפש. זה לא נכון. אנשים אומרים, צריך ללכת לארץ, פיקוח נפש? מה פתאום? מה פתאום? איפה שמענו כזה דבר? שפיקוח נפש דוחה שבת, פיקוח נפש דוחה הכל, חוץ משלוש עבירות. אז מה, ללכת לגור בארץ? אין כזאת מצווה עכשיו, זה זמן של פיקוח נפש. אז למה כן? אז למה גרים? כי אנחנו אומרים שיש לנו לימוד התורה. לימוד התורה זה מגן עלינו,
ובאמת אנחנו לא נמצאים במצב של פיקוח נפש. אבל אתה רוצה לקחת את המגינים שלנו, אז אנחנו שוב נמצאים במצב פיקוח נפש. נמצאים בפיקוח נפש, אנחנו צריכים ללכת, לעזוב את הארץ. הם לא יכולים להישאר שם. תשמעו איך ההיסטוריה חוזרת, אותו הדבר בזמן רבי יוחנן בן זכאי. בואו נילחם. אומר, לא נילחם. לא תצליחו. נוריד להם את האוכל, את התקציבים. מה היה? השם ישמור, זה בלי חורבן. השם יעזור, שלא יהיה הדבר הזה, שהשם ישמור אותנו. אבל רק תראו איך שהדבר הזה חוזר על עצמו, וכמה צריכים להישמע לדעת תורה, וכל הזמן להיות צמודים לתורה. כל דבר, יש לך דבר, תשאל מה כתוב בתורה. תפתח את הספר, תראה את ההלכה. ואם אתה לא יודע, תשאל דעת תורה. דעת תורה יודעים טוב מה רצונו של השם יתברך. למה אני אומר את הדבר הזה? למה אני אומר? אני רוצה פה להגיד משהו לנשמת אלון. זכינו קצת להכיר אותו. אני לא יודע אם אתם יודעים. את אלון הרבה מכירים אותו, היה ביזנס, וברוך השם הצליח, ועשה רבות. הרבה לא יודעים שאלון כל יום היה מגיע, אני לא יודע עד איזה תקופה זאת, כל יום היה מגיע לכולל, בעיר, ולומד שם עם חברותות. שהוא היה אצלי בבית לפני כמה שנים, הוא אומר לי, מה שלום הרב שבח? אפלבוים. אמרתי לו, מה יש לכם הרב אפלבוים? אז הוא אומר לי, מה זאת אומרת? הרב אפלבוים זה היה חברותה שלי, אני כל יום הייתי בא לומד איתו. היהודי הזה היה יושב ולומד תורה. כל פעם היה אוהב תורה, כן? כולם יודעים איך שהיה כורך את הספרים, את הסידורים, נכון? אתם מכירים את זה, נכון? כן, כן. זה היה ההבי שלו, ללכת לעשות. כמה תמך בתורה הרבה מאוד, וברוך השם הוא זכה. ברוך השם, זכה לחתנים, תלמידי חכמים ולנכדים, משתבח שמו לעד. זה לא סתם הדבר הזה מגיע. אבל יש נקודה שסיפר לי את זה, ארז, שיאריך ימים ושנים, הוא סיפר לי את זה ואני מאוד התלהבתי מזה. בימים האחרונים, לפני שהוא חלה, הוא קרא לארז. לפני שהוא נפטר או חלה? לפני שהוא נפטר, לפני שהוא נפטר, שהוא היה מאוד חולה, הוא קרא לו. הוא אמר לו, אז היה בדיוק הממשל של הרשעים האלו בארץ. שכל השמאל היה בארץ. אמר לו, אתה לא עולה לארץ. שמעת? צדקתי או לא? אתה לא עולה לארץ. אין שום מצווה עכשיו לממשטר הזה ששם נמצא. לא הולכים ללכת להפקיר את הילדים, את כל המשפחה, לכזה משטר. אין. הוא ידע גם כשאין סייעתא דשמיא לכאלו אנשים יהודים, הנה, אומרים שכל מה שקרה זה היה בגללם, הם נתנו להם והפקירו להם את הכל, נתנו להם לערבים שם את כל העבודות ואת הכל, ובשביל זה נהיה הכל ההפקר. הוא ידע את הדבר הזה, היה לו דעת תורה, הוא למה, מצוות יישוב ארץ ישראל, אדוני, הוא ידע שזה לא דעת תורה, כשיש משטר שמאלני כזה, ושיש כזה עליהום על התורה, אין סייעתא דשמיא, לא לעלות. ככה אמר, מאוד נהניתי מהדבר הזה. זה באמת דעת תורה. לא שומע מכל מיני סיפורים, עניינים, במשיח וזה. לא עולים. אנחנו נשב פה כמו שהיינו בגלות, ושהקדוש ברוך הוא גם ככה יציל אותנו. זה צריכים להישמע לדעת תורה. יהודים יקרים, שבן אדם הולך עם דעת תורה, השם עוזר לו בכל מקום. זה אנחנו צריכים להכניס את זה טוב טוב לראש שלנו. כל החיים, ללכת עם התורה. שמעתם מקודם. 2 מצוות סך הכל. הציל את הבן אדם ממוות לחיים. סך הכל מה הוא עשה? היה שומר יום כיפור ומה עשה? והיה עושה אזכרה. תראו מה הביא לבן אדם. איזה ברכה יכולה להיות לנו. אבל בעיקר צריך לדעת, להשאיר את השיקולים שלי. מה אומרים גדולי ישראל? ומה לראות, מה זה גם כוח התורה. וזה באמת מה שהנביא צועק. על עוזבם את תורתי. אני חושב שהשבוע הזה יהיה היורצייט של רב שמשון מאוסטרופולי. אז המביא אותו, יש לו מסילת ישרים ספר שקוראים לזה דרך עץ חיים. אתם לומדים קצת מסילת ישרים? יהודים יקרים. מי שלומד את מסילת ישרים, אז יש שם בספר, כן, מה? יש שם, קוראים לזה ספר עץ חיים, דרך עץ חיים. אתם מכירים את זה, מסתום מהרב בטח מכיר את זה. ספר בסוף מסילת ישרים, כדאי שתראו את זה. זה משהו חזק. היום הקראתי לתלמידים קטע נורא מה שהוא כותב שם. הוא אומר, תדעו לכם, שאין דבר חזק כמו לימוד התורה כדי להחליש את הסטרא אחרא ואת כל המקטרגים האלה. והוא מספר בימי המקובל הגדול, רבי שמשון מאוסטרופולי שנהרג על קידוש השם השבוע, זה היורצייט שלו, אני חושב מחר אמרו לי, לא? מחרתיים היורצייט של רבי שמשון, הוא היה גדול עולם, צדיק, הרגו אותו במיטה משונה על קידוש השם. אז רבי שמשון מאוסטרופולי הזה, הוא אומר שהוא, אז היה גזירות
שמעתם על הגזרות האלו? השם ישמור ויציל. לפני 400 שנה בערך, הנוצרים שם התחילו להשתולל ולעשות שחיטות נוראות בעם ישראל. תת. ואז עשו את אבל התוספות תבצע את התפילה הגדולה הזאת של לא לדבר בשעת התפילה, משבח אבותינו אברהם יצחק ויעקב, ומי ששומר לפיו ולשונו. את האשכנזים אומרים את זה חזק, לא לדבר בשעת התפילה, אז הקדוש ברוך הוא ישמור אותו ויזכה להאריך ימים, הוא בניו, ויזכה להכניס את בניו לחופה. זה נוסח שלם שאצל האשכנזים קוראים את זה. זה היה באירופה, זה היה גם שם. והרבי שמעון של מסטרופולי אומר, על מה הוא עשה עליית נשמה ושאל, תגידו, מה רוצים מהחיים של היהודים? למה לא תופחים ככה במקסיקני? למה לא תופחים באומות אחרות? מה רוצים מהיהודים? מה עשינו? ואז תבינו, 400 שנה לא היה חילונים, חולנים, או שמאלנים, או אני לא יודע, כל הערב רב האלו. כולם היו אנשים יהודים ירא שמיים, איפה פעם 400 שנה? לא היה את כל הדברים האלו. אז הוא שואל, הוא אומר, הוא פוגש את הסטרא אחת, והוא אומר לו, מה אתה רוצה מאיתנו? הוא אמר לו, אם תבטלו 3 דברים, אני יורד ממך. אני מפסיק את הקטרוג עליכם. אתם יודעים, כל פעם אתה יכול למצוא קטרוג. פה קצת מדברים בשעת התפילה, אני יודע, פה קצת מריבות, היהודים הרי לא יכולים לי, צריכים פה משהו לעשות, נכון? פה קצת גנבות, מה לעשות, ככה אנחנו יהודים מסוחרים, עושים כל מיני שטיקים, אבל זה, תבין, זה לא סוף העולם. הוא אמר לו, אם 3 דברים אתם תרדו מזה, אני יורד ממכם. מה? תפסיקו לשמור שבת, לא לעשות ברית מילה, ולא ללמוד תורה. אמר לו, אתה יכול להרוג את מיליונים, חס ושלום, לא יעזור, אנחנו לא נפסיק מהדברים האלו. אמר, אתם רואים, אומר מסילת ישרים, אומר, אתם רואים מה הוא אמר, מה הפריע לסטרא אחרי? לימוד התורה. למה? הוא אמר, הסטרא אחרי יודע, כשלומדים תורה, זה שם המוות לסטרא אחרי. כך הוא אומר, שם המוות לסטרא אחרי, ולנו זה שם חיים. שומעים? על לימוד התורה, הוא ידע את הדבר הזה. הוא אומר, הסטרא אחרי. זה שם המוות לו. ועכשיו, מה אנחנו צריכים לעשות? יהודים יקרים, ללכת ולתת עצות. כן, אף אחד גם לא ישמע אותנו. אני שומע אחרי ואומרים, מה הבעיה? ישראל מדינה, יש להם פצצות אטום. תתחילו לזרוק אטום. אז אני אמרתי, אוקיי, אטום אחד על עזה, שמגיע להם בהחלט. אטום אחד מגיע למי? לחיזבאללה. אחד עליהם. ועל הסורים גם עם מחשימם, גם אטום אחד אתה צריך לזרוק, נכון? ונגיד את המצרים, הם בסיים בינתיים. על האיראנים אתה צריך אטום, ועכשיו התימנים גם באו. בקיצור, תלך תזרוק אותם, אתה בערך ככה, לפי האטומים האלו אתה משמיד איזה 100 מיליון, שבאמת ילכו לכפרות, אבל אתה מבין שזה עצות של חלם. מה זה לעשות? זה קל מאוד להגיד את זה. מה אנחנו יכולים לעשות? חוץ מהעצות המטופשות האלו. אנחנו יכולים, רבותיי, אני אמרתי את זה פה לפני כמה שבועות, כאשר משה רבנו, הקדוש ברוך הוא כעס עליו מאוד על מי מריבה, וכל אחד יגיד מה הוא עשה, דיבר אל הסלע, היקע את הסלע כמן, בשביל זה אתה עושה עסק, בשביל זה לא מכניסים אותו לארץ, בשביל זה מתנפלים על משה רבנו, מה עשה הכל עשה? אז לא דיבר היקע, וזה לא נס, אני רוצה לראות שאנחנו נקה ויצא מים, זה לא נס גדול. לא, שבו מה אור החיים הקדוש כותב, הוא אומר אור החיים הקדוש, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אם אתה היית הולך לסלע ושונה עליו פרק אחד, זה הכוונה, מלמד את ישראל מה זה כוח התורה, היית מלמד אותם מה זה ללמוד תורה. אתה יודע אומר מה היה? היהודים היו רואים מה זה כוח שדומם יכול להגיב. היית אומר שם פרק משניות קורא עליו שם, והצלע היה מוציא מים. היהודים היו אומרים וואו, מה זה כוח התורה. לא היה את כל הוויכוח הזה עד היום, מה שקורא לנו את כל הוויכוח עד היום. היו אומרים מה זה כוח התורה, לא היו מתווכחים. ואז אומר, הייתה נכנסת להם אמונה שלמה, והיו נכנסים לארץ ובונים את בית המקדש, ובית המקדש לא היה נחרב. אתם קולטים, לא היה נחרב בית המקדש, אבל בגלל שיען לא האמנתם בי, לא עשית את זה, אלא הקטע. אז מה אנשים חושבים? כוח הזרוע. תראו ממש, זה חוזר, הכוח הזרוע. אז זה אומר, זה יביא בעוד 2,000-3,000 שנה לאנשים שיגידו, נלחם עם הכוח הזרוע. ואומר, הנה זה, וזה מביא את כל החורבן הגדול. יהודים יקרים, אחים יקרים, אנחנו עכשיו יכולים לעזור לאחינו בית ישראל, ולעזור לעצמנו. עכשיו להגביר את כוח התורה. בימים האלו, עוד יותר, להוסיף כוח התורה. כמה שאפשר, כל אחד יוסיף עוד לימוד. אתה לומד, תוסיף עוד שיעור. אתה הולך בדרך,
הנה, תשמע את דברי התורה. כל הזמן להוסיף, וזה יהיה זכות לך, למשפחתך ולכל החיילים ולכל עם ישראל. אין לנו היום משהו אחר. תדעו לכם, רק הכוח התורה, זה יכריע את הכף לכף זכות בעזרת השם. בואו באמת ונחזק את עצמנו, ונלמד מהטעויות האלו, ונקבל באמת להגביר את כוח התורה כמו שצריך להיות, כמה שיותר בימים האלו. ובעזרת השם, איך הוא מסיים שם, מסילת ישרים? הוא אומר שם ככה, ויתר הקדוש ברוך הוא על גילוי עריות, עבודה זרה, שפיכות דמים, ולא ויתר עליו על ביטול תורה. למה? הלוואי אותי עזבו, ותורתי שמרו שם האור שבמה החזירנו מוטב. אם אנחנו נגביר את רבותיי עכשיו את כוח התורה עוד יותר, אתם תראו שבזכות זה עם ישראל כולם יחזור בתשובה. בזכות זה יביא את המשיח, האור החיים הקדוש. נסיים עם זה, אומר, למה המשיח מתעכב? מי מעכב אותו? הם שבו כבר כמה פעמים את האור החיים הזה. אומר האור החיים, יש לנו 4 גלויות, אלה מסעי בני ישראל. אלה מסעי בני ישראל זה ראשי תיבות של אדום, מדי, מסעי, אלה מסעי בני בית זה בבל, ויוד זה יוון. 4 מסעות עם ישראל צריכים לעבור במשך כל הגלות שלהם. מצרים זה משהו אחר, זה היה לפני קבלת התורה. המסעות האלו, הוא אומר, מי יוציא אותם מהגלויות האלו? גלות אחד בזכות אברהם, גלות אחד בזכות יצחק, גלות השנייה בזכות מי? יעקב אבינו. מי גל אותנו מהגלות האחרונה? הוא אומר, זה משה רבנו. ולמה הוא אומר, הגלות הזאת היא מתעכבת? שאין משה רבנו חפץ לגאול עם בטללים מן התורה. שומעים? אין משה רבנו. אומר לו, עד שלא יהיה הרבה תורה, אני לא בא לגאול אתכם. למה? כי משה רבנו הוא זה צריך שלבוא. מה שהיה הוא שיהיה, ראשי תיבות, מה? משה. מה שהיה הוא שיהיה, זה משה רבנו. הוא זה שצריך לבוא ולגאול אותנו. ומשה רבנו אומר, אתם בטלים מן התורה, אני לא בא. אז עכשיו שאנחנו בא, נגביר את כוח התורה. אז בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ודאי יגאלנו. אני רוצה רק להגיד לכם דבר מאוד יפה. היום שמעתי, אשתי השמיעה לי. ששמעתי, ברוך השם, אנחנו פה לא במתח, אבל בארץ, אתה לא יודעים מה זה, היה שם יהודי אחד, אומר לי, אתה לא יודע, אשתי אמר לי, תחזור. אתה לא יודע באיזה מתח, הם אומרים שזה או היום, או אמרו בתשעה באב, האיראנים רוצים, למה הם רוצים לפתוח בתשעה באב במתקפה? בגלל שבתשעה באב הם אמרו, תשמעו מה זה, זה יום מסוגל להרבה, אז קרה הרבה צרות לעם ישראל, החורבנות, כל הדברים, ואז ביום הזה אנחנו נדפוק אותם. אז מישהו אמר, חס ושלום, כבר היה שם המן, הנכד שלהם גם הוא תכנן אותו הדבר, שנפל חודש אדר הוא התחיל לרקוד. למה? אמר זה ירח שמת בו משה רבנו, אפשר לתת להם מכה, אבל הוא לא ידע שבחודש הזה גם נולד משה רבנו, ובאמת נהיה בנהפוך אשר ישלטו היהודים ובסלם. ניקח אותו הדבר גם עכשיו. תשעה באב אמנם היה לנו הרבה צרות, אבל באותו יום נולד משיח, מנחם שמו. אז בעזרת השם להפך, הקדוש ברוך הוא יהפוך לנו את היום הזה לששון ולשמחה, ובעזרת השם יהפוך לנו אשר ישלטו היהודים הם הבשרניים, שישמור את כולנו. בעזרת השם נזכה עוד השנה לראות בשמחת ציון ובנחמת ירושלים. אמן.